בוקר טוב, אנחנו בישיבת שעלבים, בניין 5, שעה 6:30 בבוקר, עוד חשוך בחוץ, כפי שאתם רואים, אוטוטו תתחיל ההשכמה ונראה איך זה עובד. בוקר טוב, בוקר טוב ומבורך, בוקר ישראלי לכולם, בוקר שלם. של מי הנעליים בחוץ? בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר צח, בוקר ישראלי לכולכם, בוקר טוב לידור, בוקר טוב, בוקר ישראלי, איך ישנת? בוקר ים תיכוני לכולכם, עמיחי גרמני, בוקר טוב. סיסו ושמחו, זרע הקודש, אנשים, גברברי גברים, בוקר טוב, נפלא. איך אתם קמים מהר בשביל הצילום? בוקר טוב, יאללה חבר'ה, הלך לקום, מאוחר, מאוחר, מאוחר. בוקר טוב, בוקר צח, בוקר טוב ומבורך. בוקר טוב אלישיב, שיביאל, שיבוש, שוגע עליך, בוקר טוב ומבורך. אם כן, זו השכמה בבניין 5, נעבור לבניין 4. בוקר טוב כיתות י', בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם, כיתות י', צ'יקו, בוקר טוב. חבר'ה, קדימה להתעורר, תפילת שחית אוטוטו, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. מיכאל, היום יום שישי, מחר שבת, שבת קודש. בוקר טוב לכולם, מיכאל, צ'יקו, בוקר טוב. צ'יקו, אני לא רוצה להרים לך את השריפה. צ'יקו, די, בוקר טוב. יאללה צ'יקו, אתה קם? צ'יקו, אני חוזר עוד מעט, אתה קם? צ'יקו, קום. צ'יקו, יאללה צ'יקו, בוקר טוב.